אנחנו עשויים מזיכרון. תמיד חלמתי לחזור לאיטליה. כבר שנים שאני רוצה למצוא את המערה ההיא, המקום שבזכותו אנחנו חיים. היחידים שיכולים לעזור לי הם האחים הגדולים שלי, עמנואל ואנדריה. יש לי הרגשה שאני למעמסה במחקר הזה. מה פתאום? אני לא מצליח ללכת. ממה, זה אופקי. זה לא עלייה. זה אופקי. אתה במצב הרבה יותר טוב מעמנואל מדינה אז. אני הייתי בן ארבע, ארבע, ארבע וחצי, ואני זוכר חלק מהדברים. היינו ביער, שיחקנו ברובין הוד, ואני אספתי פטריות. זה רק מזכיר לי את הסבל ואת ההתלבטויות. לי היה פה נהדר. כן, זה ההבדל. אתה היית ילד, אני הייתי, נהייתי מבוגר לפני הזמן. השאלה אם נמצא את זה או לא, כי אנחנו יכולים לעבור 10 מטר משם ולא לראות את זה. זה יהיה נס אם נמצא את זה. אנחנו סומכים על ניסים, מהמניה. זה לא שאני, יש לי זיכרון מאורפל או משהו, יש לי זיכרון ברור, חתך. לך יש זיכרון מיתולוגי. אני לוקח ברצינות יותר מדי, תזרום, תזרום בכיף. אולי יכול להיות שיש שיבות. החיים יפים, החיים יפים.